היי חברים, אני בעוד סרטון בערוץ יוטיוב שלי נווה נווה, ותראו, אני בניתי וילה ותהנו ותראו. יאללה, ניכנס. יש חדרים, בית קולנוע, זה הכל. הנה, זה הקולנוע עם המיקרופונים כזה כאילו, ועכשיו אני הולך לחדרים. פה זה חדר משפחתי גדול, שינה, שינה, ועדיין לא בניתי כל כך הרבה. ותראו את העיצוב של הזכוכית, וכאן זה חדר ספרייה כזה מחושף, וכאן זה חדר אוכל, ולמעלה זה כבר סוויטה וזה וזה. כאן זה הכדורעף, כאן זה הבריכה, הנה, תראו, ופה זה החדר הישיבה וזה מסעדה ביתית. כאן כאילו המסעדה זה כל הדברים, קיריים, וממשיכים. כאן זה הפינת ישיבה, התבלבלתי מקודם. עוד אחת, מה שהיה מקודם. ותראו, זה עם העצים כזה שיש. ותראו, אני עכשיו ניכנס. כאן זה המדרגות.